למה שאני לבושה, תמיד עם מכנסי ספורט, תמיד הייתי נגישה לעשות ספורט. אז נשאר עם הכותרת היחס לנשים, או במילים אחרות, סדרת הכתבות שלנו השבוע, אוי המרגמות. כל מי ששרת ביחידה קרבית בעשורים האחרונים, מכיר את השירים השוביניסטיים ששרים חיילים בחדר האוכל, באוהל, באוטובוס, באימונים. רועי שרון מביא עכשיו תיעוד מיוחד של ההוואי הצבאי הסקסיסטי, שכלל בעיקר שירים, למשל, על הפקידה הפלוגתית, ובודק למה ומתי החלו השירים האלה להיעלם מהנוף לטובת גרסאות מעודכנות יותר, אחרות, מתאימות יותר לעידן מיטו. התחקיר הוא של קרן קוזלוב. את השירים האלה מכיר כל חייל ששירת ביחידה קרבית בשנות ה-90. את הצלילים האלה שמעה כל משקית, כל פקידה פלוגתית, כמעט כל חיילת ששרתה שם. שרו אותם באוהל, בטיולית, לפני מסעות, ובעיקר בחדר האוכל של היחידה, בלילות שבת. איש לא יודע מי חיבר את המילים, אבל פזמוני הלוחמים עברו מדור לדור, מיחידה ליחידה. הם עברו שיפוצים והתאמות, אבל רובם עסקו בציר מרכזי אחד, גוף החיילת, או הקצינה, או החברה בבית. שירים מעטים שרדו עד היום, אבל רובם נכחדו לפני כעשור. וכשהוא תוכן אותה, אני תוכן שבירות! המקל ביד, המקל פזם. יו. עכשיו, למי הוא שר את זה? או מיטל. הוא שר את זה לפקידה, יושבת איתם על השולחן. לא שר את זה לה, הוא שר את זה כי זה... מה זה מצטער שאני לא הדמות שאומרת, כן, זה נורא, כאילו... כי זה הווי. נכון לאז, להיום? לא מאמין שזה יהיה. אחד הלוחמים שישבו שם בחדר האוכל של המסייעת, רק בגדוד אחר של גולני, פוני בדרגון, הוא הקומיקאי נדב אבוקסיס. או המרגמות, או המרגמות, חבר'ה על הכיף, הקרבה שהן זונות. הוא זוכר את הטקסטים, זוכר את המסורת הפלוגתית, וזוכר גם את הפקידה, האם מהשיר. או, זאת מירי הפקידה של המסייעת. וואלה. מדבריה. הייתם שרים לאוי הפקידה? בטח. אשכרה. בטח, מה זאת אומרת? אני לא חושב שהיא אי פעם נפגעה עד היום. היא תבוא למפגשים והיא תשאיר איתם את השירים. שירים סקסיסטים לחלוטין. והם שרות איתם. ברור. אתה חושב נשאר את גלית, חברה שלי? מה היא תגיד עכשיו? אתה נתקשר לה? הפקידה פלוגתית שלנו? הם חמוצים, הם חמוצים. מה העניינים, גלית? איזה שירים את זוכרת של המסייעת, סקסיסטים כאלה שהיו פעם? את זוכרת שירים? כן. זה הפריע לך? לא, לא, ממש לא. ממש, ממש לא. איך זה יכול להיות? אולי לא הייתה מודעות כמו היום, זה הפריע. נכון, זה שיר. השיר הזה חוזר בגרסאות שונות שהולכות ומחריפות גם במהלך כל המופע שלנו. זאת אומרת, גילינו שלכל גדוד ולכל מסייעת ולכל תפקיד נשי יש את השיר שלו. יש שיר למשקית אש, יש שיר למשקית חינוך, יש שיר לפייפייט. מה זה עם המשקית חינוך? המשקית חינוך יש לה עט וטוש, כשהיא מתכופפת רואים לה... את השירים ששמע עדי דרורי כשהייתה לוחמת בגדוד קרקה לפני 12 שנים, היא הפכה למופע סטירי. נגיד, לפני חדר אוכל בטירונות, כולם עומדים בחטא כזאת גדולה של כל הפלוגות. ושם היה ממש כל מגוון האוכלוסייה שנמצאת בבח. הרבה פעמים היו קריאות לעברנו, כל מיני אמירות... כולם בקרקל כוסיות חוץ מהבנות,
לסביות, בוטשות, רולות, כל מיני דברים כאלה גם, כאילו זה אלבון גדול. כל כך נעים להיות פקידה, אני בת שבע. השירים על הגוף של הפקידה או החברה לא נולדו באוהל המסייעת. הלהקות הצבאיות ביצעו את הטקסטים האלה עוד הרבה לפני כן, ועל הבמות הכי מרכזיות בארץ. וכששולחים אנו ידיים אל אחוריים חביבים. השירים הסקסיסטים היו המסרים, גם דינה ברזילאי, אם תחשוב על זה. דינה ברזילאי. בעצם שיר מקסים, כולנו שרים אותו המון המון שנים, אבל בעצם מה הוא עושה? הוא מסתכל על הגוף הנשי ובוחן אותו באלף עיניים בוחנות וסקסיסטיות. והדופק שלה מ-780, והיקף החזה הוא 93. היום אנחנו פתאום מסתכלים על הטקסטים של הלהקות הצבאיות שכתבו מיטב הכותבים, ואנחנו שואלים את עצמנו איך זה ייתכן, איך זה יכול להיות. אני חושבת שחייל שישיר היום אנסנו עוד אחת קצינה ירגיש שזה מוזר או שזה לא בסדר, שבאיזשהו מקום הפוליטיקלי קורקט אולי או המודעות לדברים כן מצליחה לשנות גם את זה. אי שם, בתחילת שנות האלפיים, החל המאבק נגד פזמוני הפקידות והמשקיות. אם ביום מן הימים אפושת מלך הסינים, את איזקות רבה אלוף שליט החיילים. יום ראשון הגיע, המצדיק יהיה כבר כאן, יש מבצע מלביש וזה נראה לי. אוף עזרה, תוך את השמיים. חיילות התלוננו, קצינים התערבו, ובתהליך שנמשך עד היום, פס הקול שבקע מחדר האוכל של המסייעת הפך פחות בוטה, לפחות כלפי נשים. הוא לא נעלם, אבל עבר היכוך. בשנות ה-2000 הצבא מכיר בקיומה של תופעה שנקראת הטרדה מינית. ובהדרגה הוא מתחיל גם להבין שהטרדה מינית היא לא רק תוצאה של התנהגות אינדיבידואלית, אלא גם תוצאה של אקלים מטריד. ואקלים מטריד בהחלט נקשר לצורות שונות של ביטוי, בין אם זה להתבטאויות של חיילים, בין אם אלו תמונות שהם תולים, בין אם אלו גם השירים שהם שרים. בגלל שבאמת בקרקל יש נשים, והרבה נשים, והם איתך בדברים, אז פחות היו את השירים האלה. מה את אומרת לי, שדווקא בגדודים המעורבים, השירים פחות סקסיסטיים כלפי החיילות? כן. ככל שהצבא מפתח בעניין הזה מודעות, וככל שכבוד האישה, הופך לאחד הערכים שהצבא בהחלט מאמץ אותם. אנחנו רואים יותר ויותר ניסיונות לטפל בלשון הלא נקייה הזאת, כפי שהיא באה לידי ביטוי בכל מיני טקסטים צבאיים. המאבק נגד השירים הבוטים מתנהל ברמה היחידתית, לא דרך פקודות מטכ"ל. בשנת 2007 שלח סמגד בצנחנים לוחמים ותיקים לכלא לאחר שהתעקשו לבצע בחדר האוכל את אותם השירים. תסביר לי מה זה עושים. עושים זה שיש נגיד סוף ארוחה, בדרך כלל זה קורה בשישי, אחרי שכולם יושבים ביחד וזה, וכל הגדוד עצמו, ופשוט מתחילים תופף על השולחנות כמו משוגעים. היו דתיים בפלוגה? היו. הרבה? בייניסים גם. ואין, זה לא הפריע להם השירים האלה? אתה חושב, זה הפריע. היה לי גם קצין בייניסי, זה הפריע לו בכלל, חד משמעית, אז הוא... מה הוא אמר? אמר שהוא לא רוצה את הדברים האלה בפלוגה שלו, הוא לא רוצה גסויות, הוא לא רוצה להתעסק בשטויות האלה, בשטויות האלה תעסקו בזה בבית. יום ראשון הגיע, אמן צדיקים כבר כאן, יש מבצע מלביש וזה נראה לי, לא רק שילוב אנשים ביחידות השדה השפיע על זמר הפלוגות, בעשורים האחרונים חל עוד שינוי חברתי ביחידות הלוחמות. הם
מדברים הרבה מאוד על אלמנט ההדתה ותהליכי הדתה, אבל צריך לזכור שאחד מההיבטים החיוביים שלה הוא דווקא כך שהלשון הצבאית הבוטה והסקסיסטית נעשית הרבה יותר מעודנת, משום שהאוזן הדתית מתקשה לקבל את הפיכתן של נשים לאובייקט מיני גלוי שבא לידי ביטוי בהווי הצבאי. זה משהו, זה כמו, עכשיו מדברים 40 שנה לאסקימו לימון, אז אומרים, אולי הסרטים הם סקסיסטים, אבל הם מדברים על תקופה. כי עוד הפקידה, זה שיר נוראי, כשאתה חושב על הוויים. כן. בוא נאמר ככה, אתה אומר שהוא לא נוראי, אז אתה חושב רגע, הבת שלי. בדיוק. זהו. אז אני אומר, אחד שישיר לו את השיר הזה. לא, לא, לא יודע, לא יודע מה להגיד לך. יש שירים שנחדו, יש שירים ששרים רק באוהל כשהקצין לא רואה ולא שומע, יש שירים שכותבים מחדש והם נשמעים קצת אחרת, ויש שירים שתמיד היו פה, הם שרדו לאורך כל הדורות, וככל הנראה הם לא הולכים לשום מקום. מחר בפרק השני של אוי המרגמות. אנחנו כותבים שירים בעצם שהם קצת יותר, שהמסר שלהם, החוויות האישיות. יום ראשון הגיע, בין אם זה השביזות של יום ראשון ושאלות שיש לנו לרמטכ"ל. היום אתה לא תשאיר על כל אלה, כאילו בפייסבוק, בלייב, ככה שיהיה לך או באיזה קבוצה, ככה. ככה זה בוטה מדי. הנה, נעלי חיר, נעליים. משהו שכולם לובשים, גם בנים, גם בנים. מחר הכתבה השנייה בסדרה. עכשיו אנחנו חוזרים אליכם, אמיר בר שלום, רועי ינובסקי, להב 433, ואני רוצה התייחסות שלכם אם אפשר למה שדיבר עליו.